בגיל 17 התחילה לדגמן, הצטלמה פה ושם, אבל למרות שהיו לה כל הנתונים, הפריצה הגדולה עוד לא הגיעה. אבא הגאון שלי, באתי לה ואמרתי לו, אבא זה לא עובד, אני מנסה מכאן ומשם, זה לא ממש עובד, אז הוא אמר לי, תקשיבי לי יקרה. כל עוד והתעשייה תדע שאת שייכת, שאבא שלך ימני קיצוני, לא יקבלו אותך, כי התעשייה היא שמאלנית. ואז הוא ישב איתי והסביר לי מה אני צריכה להגיד, עשינו שער בעולם הזה, והכפשתי את אריק שרון ואת אבי ואת כולם, ומשם זה נפתח. אז כנראה שיש משהו בזה, באמת התעשייה היא שמאלנית.